זה מעולה, זה במקום אחר. אולי זה במקום אחר, אבל אני אגיד לך את האמונה שלי. לא, יפה, יפה, יפה. עכשיו, את מכבדת את עצמך, כי אמרת, אבל שתי שניות לפני כן לא כיבדת את עצמך. למה? כי מה אמרת? כי אמרת, נגיד לך למה זה. מה אני אגיד לך למה זה? מה? תכבדי את עצמך, אל תגיד את דברים לא נכונים, אל תגיד את דברים שאת לא בטוחה. מה כל כך קשה? אל תגיד דבר שאתה לא בטוח בו. עכשיו, היה מישהו שאמר, אם אני לא אגיד דבר שאני לא בטוח בו, אני לא יכול לדבר בכלל. אמרתי, לא נכון, אתה יכול לדבר, רק תגיד את האמת, תגיד, אני, יש לי אמונה כזאת וכזאת. אל תגיד כזה. תגיד, אני כרגע חושב שאולי אני מאמין שזה ככה. תסתייג. אז אני אגיד את האמונה שיש לי. שבגילה דיברתי ככה, אוקיי? כל המקומות שעשיתי בהן תרגולות, זאת אומרת, מתוך כוונה להגיע להתעוררות, כן? דרכות. אז בעצם מהחוויה שלי הלכתי עד הסוף, עשיתי מה שאומרים לי, ובעצם בסך הכל להגיד, להגיד. יש לי את האמונה הזאת שגם הפעם... תקשיבי, תקשיבי, גם הפעם את לא תגיעי. נכון. אני מסביר לך למה, אבל אם תעשי את מה שאומרים לך, לעולם לא תגיעי. ומה זה ללכת עד הסוף? ללכת עד הסוף זה ללכת אחרי האמת שלך. מה זה עשיתי מה שאומרים לי? מה זה מה שאומרים לי? מה שאומרים לי פירושה אני מסירה מעצמך, אני ללכת עד הסוף לפי מה שאומרים לי. לא מה עד הסוף. עד הסוף שלי, מה אני חושבת? אם תלכי עד הסוף, מה את חושבת? תהיי לי. אם לא יתאים לך, אל תהיה לך. למה אתה אומר לי תחשוב כמוני? אני חוזר לי מהכל. עכשיו אני מסביר לך, מבינה מה אני אומר? אני אומר, זה גם נקרא שלא מכבד את עצמי. מה הוא אמר שאני צריך לעשות? מה המקבלה אמרה? מה המקובלים אמרו? מה הכתבים האותנטיים אמרו? מה התנ"ך אמר? מה אלוהים אמר? נגיד לדוגמה, אתה יכול לפתוח שם? נגיד לדוגמה, הדתיים הם מסתירים עצמם אחריות, הם לא מכבדים את עצמם. למה? בן אדם קם בבוקר, אומר, מה אני רוצה לעשות? עכשיו, אם הוא דתי, הוא לא מכבד את עצמו, למה? הוא אומר, בואי, מה אלוהים אמר לי לעשות? אה, אלוהים אמר לי תפילין, טוב, תפילין, מה אתה כך? אלוהים אמר לי לקרוא ספר. תכבד את עצמך, מה אתה חושב? מה זה מה אלוהים אמר לי לעשות? מה אתה חושב? לא, אני זה אלוהים אמר. זה נקרא שאתה לא מכבד את עצמך, אתה כאילו אומר, אני לא אלוהים, זה הוא אלוהים, הוא יגיד לי מה לעשות. למה מי הוא שיגיד לי מה לעשות? אני מה אני חושב? עוד נכון אותם. אני שחל רוצה להגיד משהו. אני חבל שהוא, בסדר, תגיד, תגיד מי אני כלום. אני תלך את זה עד הסוף. נכון, ברור. אבל אז אומרים לו, אבל אלוהים אמר לך, לא מדבר לשון הרע, למה אתה מדבר? תראה, מה, אני לא אכבד את עצמי, ומה אני רוצה, אבל אני רוצה לדבר, מה, אני לא אדבר בכלל? אבל אלוהים אמר לך, תהיה כמוני. אז למה אתה לא כמו? אלוהים אמר לך, אם אני רחמן, תהיה גם אתה רחמן, למה אתה לא רחמן? וזה לא מתאים. אז אתה לא מכבד את עצמך, אתה הולך עם משהו, זה כמו משה רבנו. אמר, אני רוצה לראות את אלוהים, אלוהים אמר לו, אי אפשר. מה עשה? לא כיבד את עצמו, אמר, טוב, אי אפשר, לא צריך. אלוהים אמר, אם לא צריך, לא צריך. זה נקרא, אתה לא מכבד את עצמך, אם אתה רוצה. אבל לפי מה שאתה אומר, אמרו לך, אי אפשר, אמרו לך, אי אפשר. אתה כל אחד מי שנולדת, אתה מותנה. אז אם אדם באמונה, אז אני צריך עבודה, ואני צריך פרנסה, ואני צריך חברה, ואני צריך אישה, ואני צריך ילדים, ואני צריך להגיע, ואני צריך לבש ככה, צריך להיות משהו. הוא לא אמר שהוא לא יודע כלום. הוא אמר עכשיו... אבל זה גם אמונה, זה אותו דבר, אז אתה לא מכבד את עצמך. הוא אמר עכשיו, לפי מה שאתה אומר, אז אתה לא מכבד את עצמך. לפי מה שאני הבנתי ממה שאתה... לא, שזה בסדר. לא, זה בסדר. מהצד הזה אתה בסדר, אבל יש צד אחר שאתה לא בסדר. אסביר לך מה הצד. אסביר לך. אני בעצם באמת מנסה לומר אותך שבהכל אתה לא מכבד את עצמך. לדוגמה, בן אדם שהולך בבוקר לעבוד ולא מבין למה הוא הולך לעבוד, הוא לא מכבד את עצמו. מבין מאוד טוב. נכון. מבין. זה כמו רגע, שנייה. אני רוצה לראות גם מסוימת. מבין שאני רוצה לקחת את החברה שלי לסרט, אני צריך כמה שקלים בכיס. בחור חכם, פיקח, לא סתם. מבין, מה? הוא לא סתם, הוא מכבד את עצמו, מבין מה הוא צריך. לא מכבד את עצמי. תכף נשאל אותו, ולמה אתה רוצה את זה? לא יודע. זאת אומרת, אני לא יודע. תשמע, אבל שנייה, נו, ומה אני אעשה? לא, בוא, כנראה שאלה, אני אמיתי. וכמה זמן תוכל לנוח? אתה יודע שזה כזה קשה לנוח? כמה זה? זה מה שאמרו לי לכל. כל הורים, הוא בטלן. בטלן זה מקצוע, זה מקצוע אמיתי. זה כי הוא מרוכז לך. קצת שלי. נו.
היה כמה תקופות שהייתי בטלן. מה זה בטלן? רגע, תעצור שנייה. אני מסביר אותם. אני מסביר אותם. נגיד שעכשיו את הולכת, ואת רואה את המנכ״ל, את המנכ״ל מנקה את השירותים. אומרת לו, למה אתה מנקה את השירותים? אומר לך, זה התפקיד שלי, מי נקה? אומרת לו, מה זאת אומרת? חפש את עצמך, יש מישהו אחר. אומרת לך, מה זאת אומרת, למה? אומרת לו, אתה מנכ״ל, אבל עזוב, אני כוח לבדוק מי אני. לכלוך אני מנקה. עכשיו, אולי זה טוב דרך כלל, השאלה אם הוא מתלונן. כי הקטע הוא שהוא גם מתלונן, וגם לא מוכן לבדוק אם הוא צריך לעשות את זה או לא. הוא גם אומר, איזה קשה לי שאני צריך לעבוד, איזה קשה לי שאני צריך לעבוד. מי מוכן שאתה צריך לעבוד? אז זה רב, אין לי כוח עכשיו לבדוק, מה, אני לא עושה שום דבר, אתה יודע איזה קשה זה לא לעשות שום דבר? טוב, תראה, זה מאוד קשה לא לעשות שום דבר, אז חייב לעשות משהו, נכון? אז אם לא לעשות משהו, צריך לעבוד. אני שמתי לך משהו. עכשיו, אבל אני לא רוצה לעבוד, אז מה נעשה? אז אני אעשה גם לעבוד וגם נקטר לעבוד. שום דבר בצורה ישירה. אתה רוצה תשובה ישירה? למה זה ישיר? אני הבנתי אותו. אני שואל, איך אני יכול, לפי האנלוגיה הזאת, לכבד את עצמי, שכל מה שאני יודע, זה כאילו למדתי מאחרים, חיכוי, לא משנה, למדתי מהחברה, מהכל, מספרים, מלימודים, מהתקופה, מאיפה שנולדתי, ממה שחוויתי. אין שום דבר אותנטי שלי, אני. הכל זה על ידי משהו שלמדתי, משהו שהוספתי לעצמי. כי אם היית לוקח אותי, מי שאני קטן, שם אותי בתוך חבר, אז הייתי, לא יודע כלום, לא יודע לדבר, לא יודע לחשוב, בצורה כאילו של בני אדם, כמו היום. בסדר? אז איך אני יכול לכבד את עצמי? הרי כל מה שאני לא יהיה, אתה תגיד, אתה לא מכבד את עצמך. נכון. נכון? נו, אז מה אתה אומר פה סך הכל? אני אומר כזה דבר. מה שאמרת עכשיו, אתה חושב שזה אמת? תצמד לזה. זה הכל. אני אגיד לך, תקשיב, אני דיברנו על זה כמה פעמים. אני באדם שחפר עם עצמו מספיק, אולי לא עד הסוף כמוך, אולי. אני לא חפרתי. לא משנה, עזוב, לא משנה, נחסוך את זה. מי אני? וואלה, התחלתי להוריד רגל, התחלתי להוריד הכל, הגעתי עד שאני השכל. מה אני רוצה? וואלה, אם אני דוקטור, ואם אני רופא, ואם אני... מה זה משנה? זה הכל צורות ולימושים. אני יכול ללכת מפה, להיכנס עד העומק לשם כלום. חס מפה, עד העומק לפה כלום. חס מפה, מי אני? מה אני? אבל זה אמיתי, זה לא צחוק. עכשיו, למה הוא לא מכבד את עצמו? אני אסביר לכם. לא, אתה לא מכבד אותך, אותי ואותך ואת הנוכחים פה. שאתה גם תברח כאילו לדברים אחרים. אז מה? בסדר. עכשיו בוא נתקדם. לא, אז מה שהוא אמר? רגע, תקשיבו, אני אשכח לזה. אני לא מכבד את עצמי. אני רוצה להסביר. ישבתי. איזה מהבטן, עשוי מהבטן. לא, עזוב עכשיו, אני מדבר איתך, היה לי כאילו, שבאמת, אני אומר לעצמי, פתאום הייתה לי קריסה כאילו של הכל, איזושהי חוויה. קריסה, הייתי שממה. מי אני? מה אני? מה אני רוצה? שאנחנו צריכים לעשות שעת סיפור. לא. אז כאילו גם שאלתי לעצמי, למה אני חי? למה אני לא מתאבל? למה הוא מקשיב לתשובה? בטוח. אז תן לו לסיים את הסיפור. אבל הבעיה שזה לא רק מה. אבל לא, זה סיפור הזה, אבל זה אמיתי, וזה היה אותנטי. ואז הגעתי לכלום. חוץ מזה שאני לא שם לעצמי כדור בראש, הגעתי כמעט לכל מקום. אם זה כלום. מי אני, מה אני, מה אני רוצה להיות, מה אני צריך להיות, לא צריך להיות כלום. אם זה, נכון, אבל אם זה, נכון, אני שאני רעב ואני אוכל. מה הקשר? זה הקשר שאני רעב, אני יושב. אני עושה את זה, שפתאום אני רוצה סקס, אז אני הולך לעשות לי סקס או אהבה או איזשהו מסוף. עכשיו בוא נתקדם. אז אתה כאילו. עכשיו למה הוא לא מכבד את עצמו? למה? קודם כל, הדבר הבסיסי שהוא לא מכבד את עצמו, ושהוא לא מוכן לקבל את זה, שהוא גם לא מכבד את עצמו. הוא נלחץ מזה שלא שהוא לא מכבד את עצמו. מה אתה נלחץ? מה קרה? אני נלחץ. רגע. אני רוצה לדבר, אני שותק. כשהוא אני לא מכבד את עצמי, ואני מכבד את עצמי מספיק כדי לקבל את זה שאני לא מכבד את עצמי. תבין, השפטה שאומר, הוא לא מכבד את עצמו, שם נלחץ. מה אני לא מכבד את עצמי? עכשיו, צבור אותו עוד הרקויס. למה אתה אומר שאני נלחץ? אני לא נלחץ. זאת אומרת, למה אתה אומר? טוב, עכשיו... מה אכפת לך? זרום! זרום! כן, עכשיו... יצאתי כאילו מהאי השקט שלי, נכנסתי לאמוציות שזה כאילו אותנטי... תזרום, תקשיב! אתה רוצה להקשיב? אני מסביר לך עוד פעם. תקשיב. מה הסברתי לך קודם? בן אדם נכנס לספרייה. הוא רוצה לדעת איך מרכיבים פצצת אטום. ישר, אין לו שום מושג, הוא אומר, אני רוצה איך מרכיבים פצצת אטום.
הוא הולך לספר שכתוב... רגע, אבל לא, סליחה, אנחנו לא דיברנו על זה, אנחנו דיברנו על לכבד את עצמך. תקשיב, אני לא מכבד את עצמי, אני לא מכבד את עצמי, ולכן אני לא עונה לעניין. עכשיו, בכל זאת, נסה להתרכז בסיפור שלי. אני שמעתי את הסיפור שלך, גם יש סיפור. בסוף תגיד. היה פעם, הכרתי מישהו, נכנס לספרייה, אמר, אני רוצה לדעת עכשיו איך בונים חללית. אני רוצה להגיע לאן איך בונים חללית. הלך לספר איך בונים חללית. מצא סטטות, כתוב איך לבנות חללית. התחיל לקרוא, לא הבין. תעשה ככה, תעשה ככה, לא הבין. הלך ישב שנה שלמה על הספרים של איך בונים חללית. מלמעלה, מלמטה, ככה, ככה, ככה. אבל מה הוא לא עשה? הוא לא למד את השפה בכלל. אבל הוא שנה שלמה הלך לספרים של איך בונים חללית, אבל הספרים הוא כתובים בסינית. לא מבין שזה לא... הוא בכלל לא דבר סינית. לא, לא, לא. איך יכול ללמוד שנה שלמה אם הוא לא לומד סינית? אז את מה הוא למד? נשאר, חיפש, לא, חיפש בתמונות, ניסה לפענח, ניסה להביא תיאוריות, ניסה לדמיין דמיונות. מה אני אומר? איך זה קשור אליך? כי אתה אומר, אני ישבתי וחקרתי וחפרתי מי אני, מי אני, מי אני. אבל על מה אתה מדלג תמיד? רגע, על הדברים של היום יום אני מסביר לך, ביום יום שאתה אומר לחבר שלך שיחת חולין, את זה תבדוק, את זה תחקור. לא, תראה, אני חקרתי ואני בדקתי מי אני וכלום, ואין שאלה וזה. אני לא יודע אם שנה שלמה לא מצליח לדבר עם אף אחד, כי מה אתה מדבר עם אנשים? מה? עד שיצאתי מהכלמך הייתי שנה שלמה לא מצליח לדבר עם אף אחד, אני לא מדבר עד שהצלחתי לדבר עם אנשים ולהיכנס לחולין הזה, תקשיב, אתה רוצה את האמת כפי מה שהיא? אתה עוד פעם לא מכבד את עצמך, למה? כי מה הוא אומר? הוא אומר, תראה, אם אני אבדוק, אני לא אוכל לדבר עם אנשים. אז אל תדבר עם אנשים. כאילו, מה הקטע? מה הקטע שלך? אז אל תדבר עם אנשים. לא, כאילו, אם אתה חושב ש... כאילו, אז מה? כאילו, מה אתה רוצה יותר? אתה רוצה לדבר עם אנשים? לא, אבל אתה לא מבין אותי. למה? כי יש במקום שאין מה לדבר בכלל, אין מה לדבר. בסדר? אין מה לדבר, מה אתה מדבר איתך זוז, אין מה לדבר. יש מה לדבר. אבל יש את המקום השני שאנחנו כן מדברים. אני לא אז מדבר. עכשיו, כשאני מדבר איתך, אתה אומר לי מה אתה רוצה. אני רוצה לתת הדוגמה. מלא אנשים, מה זה נקרא ללכת עד הסוף? אתה לא באמת צריך לעשות משהו חריג. זה לא לעשות משהו. אוקיי, אתה לא צריך לצום, אתה לא צריך לא לאכול. אתה צריך להתבונן על הדבר שאתה עושה עד הסוף. עכשיו, מה קורה? עכשיו, תסתכלו שנייה, אז מה הוא אומר? כמו מלא אנשים, הוא אומר, תראה, אבל אם אני תמיד אגיד את האמת, אז אני יותר לא אדבר עם אנשים. עכשיו, אז מה אתה רוצה? אתה רוצה לדבר עם אנשים? תמשיך לדבר איתם. מסבירים לך, תקשיב. אבל אתה אומר, דיברתי איתה, אז אתה אומר, תראה כמה זה אמת? אני לא אמרתי לך לדבר. לא, אפילו, אתה הפוך, אבל אני אדבר שיחה, אני בשיחה שאני לא יודעת, סתם, זה לא בשיחה. אתה בוא תסתכל פה. אני סתם סובל, אתה לא מבין שם. רק שנייה, למה דיברתי איתה? אולי רציתי כאילו שהיא תמצא אחר, כאילו שתגיד שאני חמוד. רק אחר שנייה, מה זה מעניין אותי בכלל? למה הגעתי לי פה אחת? נכון. שם הבית, וזהו. נכון, גם שגם עכשיו מעניינת. תקשיב, אני מסביר אותה, מצד אחד... אבל מהבית אני גם יש הפוך. בוא נצא החוצה, בוא נדבר עם אנשים. מצד אחד בן אדם אומר, תראה, אני מאוד רוצה להבין את המציאות, אני מוכן לעשות הכל למען זה. אבל לא מוכן לוותר על הקופסת סיגריות. לא מוכן לוותר על השיחה. עכשיו אתה נמצא בגיהנום, אומר לך תקשיב, אתה בגיהנום, אתה רוצה לעבור לגן עדן? תפסיק לשוחח. בוא נגיד שאמרו לך תפסיק לשוחח עם אנשים, אמרו לך תפסיק לשוחח, אמרו לך תפסיק לאכול. אז מה? אז מה? אז לא תאכל, מה קרה? תמות ברעב, מה קרה? מה קרה? מה אתה לחוץ? מה אתה לחוץ? אז תסבול, מה אתה לחוץ? אתה רוצה להבין? אמרתי לך קודם, אם יצוותו אותך, זה יותר מציג לך, מה שם זה שאתה לא מבין מה זה כמה לא קיים. לרצות משהו, פירושות אומר, אני מוכן לתת הכל למען זה, מה אתה רוצה? תתעלל בי, תתעלל בי, לא לדבר, לא לדבר, מה שאתה רוצה? אבל אני אומר, תראה, אני רוצה מאוד להבין, אבל לא יכול לוותר על שיחה עם אנשים. אבל אני לא שוחח עם אנשים, טוב, תמשיך לסבול. אם זה לא רציני, אתה כאילו, זה לא אתה, זה כולם, זה לא רק אתה, זה כולם אותו דבר. אני מאוד רוצה, אבל אוקיי, אז כך תעשה. עזוב, אז מה, אז אני לא אדבר עם אנשים, ואם יקרה לי, ואם יפטרו אותי, עד שאין פה, ובסוף בעוד 70 שנה, הנה, יש כבר את המצבה מוכן, אתה יכול לקרוא מצבה, תרשום מה שאתה רוצה, וסהלה. כאילו, מה אתה רוצה? כאילו, אתה חסת לך ברצינות, אתה רוצה להיות אלוהים, או שאתה רוצה להמשיך פה בסיפור של אני, אכלו לי, שתו לי, מפחד למות, מפחד, מה אתה רוצה, כאילו, מה אתה רוצה? כאילו, אתה רוצה, תפוס את עצמך בידיים, קח אחריות. זה יותר יפה, תתן לעצמך כבוד. זה יותר ברור.
להתלבש כמוני. כי שאתה אתה... כל אחד ברור. לא, כי זה שפה שלא להבין, זה שפה אחרת. כל אחד ברור בשפה שלו, מה זה משנה, שכל אחד זה רק לבושים שונים של אותו רעיון. אני אסביר עוד פעם, אני אסביר עוד פעם, זה כמו, רגע, רגע. בעולם שלי, שלפעמים... אני אומר למישהו, תקשיב. בא לו, לא לא תקשיב. אתה רוצה מיליון דולר? כן, רוצה, רוצה, תביא לי. אומר לו, אני מוכן לתת לך את המיליון דולר, אתה צריך לנקות פה את החדר. מה, עכשיו אני אנקה פה את החדר? אמרו, לא צריך לתקן את החדר. לא, תקבל את המיליון דולר. כאילו, זה אתה לא ברצינות, אתה בא למישהו, תקשיב, אני נותן לך את הכל, מה שאתה רוצה נותן לך. אבל טוב, מה צריך? אני אומר, תראה, אתה רוצה זה, אתה צריך לנקות את עצמך, לא לדבר דברים שאתה לא מבין, להגיד את האמת כפי מה שהיא. אומר, אז מה, עכשיו אני לא אדבר עם אנשים? טוב, דבר עם אנשים. כאילו מה, אתה מאיים עליי? אבל מה שאתה אומר, שאני אומר, זה ספר, אתה בטוח שזה ספר? תקשיב, יש לי... איך אני יכול להתחיל לדבר בכלל? אני מראים לי... ונגיד שאתה לא יכול להתחיל לדבר, מה הבעיה בזה? אז אל תדבר, מה הבעיה בזה? אני קודם אמרתי לך שבת, נסה לא לדבר, יש קיר, תעשה איתו תחרות, מי שותק יותר הרבה זמן. מה, אני מדבר, אז אל תדבר, מה קרה? אז לא תדבר, מה קרה? לא יפה שלא תדבר. בספר בליקוטי מורן כתוב, כל זמן שהמחשבה שלך לא מתוקנת, אסור לך לדבר. אתה רוצה את הפירוש הרחב יותר, לכל פעולה שאתה עושה זה נקרא לדבר. כל מחשבה זה דיבור. אסור לך לדבר, אסור לך לחשוב. אפילו שאתה חושב, אתה עושה נזק. אל תחשוב. אל תחשוב. אתה חושב, אתה שם מצמצם, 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 מצמצם. נכון, מסכים איתך. עם זה אני כן מסכים איתך, נכון? לא. לא, אני אמיתי מסכים איתך בתור חוויה אישית. הרעיון הוא, תקשיב, תקשיב, אני מסביר עוד פעם. מניסיון אישי שלי, לא צריך להפסיק לחשוב, אי אפשר להפסיק לחשוב, ולא צריך להפסיק לאכול, ולא צריך להפסיק לדבר. וצריך להתבונן, לא פי שלוש, לא פי 300, פי 3 טריליון. שאתה מדבר, נגיד עם הבן אדם. ושאתה מדבר עם הבחורה, נכון? מדבר, מדבר את הדו-שיח. עכשיו, אתה יכול להגיד, טוב לי החיים איך שהם עכשיו, אבל אז אל תתלונן. תקשיב, אם אתה אומר, תראה, בא לי לדבר איתה, אני מדבר איתה, כי ככה בא לי, אני לא אומר לך את זה כלום, שום דבר לא אומר לך, אתה רוצה לדבר איתה, דבר איתה, אתה רוצה לשקר, תשקר, רוצה לתפומה שאתה רוצה את זה. אבל אתה בא ומתלונן, אומר, תראה, אני לא מסופק מהדיבור, אני רוצה משהו מעבר. שנייה, הנה, עוד פעם זה. אבל עכשיו, בסדר, בסדר. מהצד שאתה לא באמת רוצה מעבר, אל תפריע לי, אל תציק. אתה לא רוצה מעבר, תשארך שאתה. לא, אבל אני רוצה, להבין מי אני. אתה רוצה להבין מי אתה? כשאתה מדבר, תבדוק מה אתה מדבר. כאילו, תחליט, אתה רוצה פעם אחת ולתמיד. עכשיו, אתה אומר, לא, אין לי כוח, אני רוצה, תביא לי את זה מתנה. מחכה, הנה, אתה רוצה את התשובה מתנה? תשובה מתנה אומרת, אין הבדל. לא עזוב, לא מבין אותך. לא מבין אותי, לך תעבוד בשדה, תהיה לך כוח להתחיל לתפוס את המידע. אבל לא, אין לי כוח. כאילו זה בן אדם, אני מתייחס לזה ברצינות. זה כמו שמישהו אומר, אני רוצה להרוויח את הכסף ולא מוכן לעבוד. כאילו תכבד את עצמך, כאילו מה זה? אתה, אחד הדברים שאתה עוד פעם דיברת עליהם, זה הנושא של המתנת חינם. שאנשים מצפים לקבל בחינם. אמרת, אתה רוצה לקבל, תשלם על זה, נכון? יפה. אבל אתה רוצה לקבל משהו מהמציאות? תשלם על זה, אתה לא יכול להגיד, תראה, אין לי כוח לעבוד. בסדר. אתה רוצה, רגע, לא, אני רוצה להגיד. כל שיחה ושיחה. אני רוצה לתת עוד דוגמה. אני רוצה לתת עוד דוגמה. אני רוצה לתת עוד דוגמה. נגיד שאתה עושה עבודה, מישהו מזמין אותך לעבודה, אתה עושה עבודה, ואתה לא מסיים בסוף. אתה עושה 90%. אתה אומר, נותן לי את הכסף, ואיך למה שיתך את הכסף? לא סיימת את העבודה, עכשיו עובד יותר מוכר מקודם. אבל מה זאת אומרת? אבל עבדתי 90% בשמש, ואתה לא תגיד לי, ואני מתאמץ, ואני כבר שנים מתאמץ. אומר לך, אבל לא סיימת את העבודה, תכבד את עצמך. אם אתה לא רוצה לעשות את העבודה, אל תעשה אותה. אבל אם אתה עושה אותה, תסיים אותה. אתה מבין, זה כאילו, אני התאמצתי המון, אבל אין לי כוח להתאמץ עוד קצת. עכשיו, יכול להיות שצריך להתאמץ עוד הרבה, אבל או שאני מתאמץ, או שאני לא מתאמץ. ואם אני לא יודע מה אני, זה גם בסדר, ואני יכול להתאמץ חלקית, אבל אני לא אתלונן למה אני לא מתקדם. ואם בא לי להתאמץ חלקית ולהתלונן, זה גם בסדר, אבל אל תצפה לתשובה אחרת. שאלת אותי כאילו להתלונן? לשאלתי שאלה זה לא שם? אני נקרא להתלונן, זה נקרא להתלונן. לשאול שאלה, זה בעצם להגיד, אני לא מרוצה ממה שאני מבין. זאת האמת. תקשיב, אם היית מתלונן, הפיצה לא טעימה, לא מתווכח איתך, אבל אתה מתלונן על השאלות הקיומיות. אתה מתלונן, תראה, אני לא מרגיש. אני בעולם שלי אין לזה תלונה. יש שאני כאילו... מבחינתי, אתה חושב, זה נקרא מתלונן. זה נקרא, אתה בעצם אומר, החיים לא... אני נמצא כבר כאילו בגדול, בטוב מסוים, לא טוב סופי, תמיד ישר אולי עוד טיפה יותר טוב, אבל אני לא באיזשהו... לא, אין, החיים. הנה, עוד פעם. תראה, רגע, שנייה,
אני לא מתלונן, אבל מתלונן קצת. טיפה, טיפה, תכבד את עצמך, אל תתלונן אפילו קצת. מה זה? אל תתלונן בכלל. כאילו, אם אתה, תקשיב, אני מוכן, אני ועדת התלונות. כל התלונות תפנה אליי. מה שאתה רוצה, אפילו התלונה הכי קטנה, מה שאתה רוצה, תפנה, אני צריך לתשובה. אבל יש לי גם את הפתרונות. אבל, תתייחס ברצינות. אתה לא יכול להגיד, תראה, לא מתלונן, אני רק מתלונן. כאילו, מה?